ובכן, יש לנו פה ארוחה של בריאות. מה קיבלנו פה? מי רוצה להסביר? אני אפתח ואת תסביר. אוקיי, קיבלנו, אני אסביר על התבשיל של האורז המלא והקטנית. אנחנו מקבלים פה מנה עשירה בחלבון מלא. יש לנו כאן את כל חומצות האמינו. הקטנית נותנת לנו הרבה אנרגיה, טובה לעיכול. יש לנו פה חומצות שומן חיוניות, יש לנו פה תבלינים שעוזרים לעיכול. בקיצור, מטעם, תבשיל נפלא. וזה מכינים הכיתה של תורת המזון הטבעי, של המגמה לתזונה ונטורופתיה, של מכללת ריטמן באילת. זה חסות, עכשיו להמשיך. הכי טובים. חסות, כן. אוקיי. יש לנו כאן סלט עם גזר וכל מיני דברים טובים. זה לא אשם. נראה טעים. אוקיי, יש לנו פה סלט שמורכב מגזר, סלק טרי, עלי בייבי, ירוקים, ותורם משמעותית לניקוי כבד, כך שהוא מומלץ בעונות מעבר, אבל גם בכל רגע שאתם מרגישים שהכבד עמוס. ואנחנו עוברים למחבת. תמר, את מוכנה להסביר? טוב, זה תבשיל מוקפץ של כרוב, בצל ירוק, גזר, מה עוד יש פה? אגוזים, סומסום, כל מיני. נהדר. יש לנו פה שלל ירקות עם תבלינים מדהימים. אקזוטיים. ואם מישהו מתלונן שהוא לא יודע לאכול ירקות, אז הנה, זה המתכון. שימו לב למיץ גזר וסלק שמתן טחן, תראו איזה צבעים נפלאים. תרימו לחיים, לחיים. תגידי, איך הגעת לצבעים של המיץ שלך? תרימי את הכוס עוד פעם, רותם? איך מגיעים לצבע הזה? שזיף, קקאו. ומסדרים את זה בפסים? ותרשו לנו רגע להתייחס פה לסלט. זהו, יש פה שני דברים שלא התייחסנו עוד. סלט טופו על תקן סלט ביצים בלי ביצים. כך שכשאנחנו רוצים לקבל חלבון וסידן בלי כולסטרול, לכל מי שיש לו הרבה כולסטרול והוא רוצה לתרום לאחרים, אז רותם הכינה לנו פה טופו. רותם, מה עוד הכנסת? סויה, בצל, חרדל. הטופו עשיר בסידן, עשיר בפיטואסטרוגנים, מאזן מערכת הורמונלית נפלא, ושלא נפספס פה את הסלט, את היוגורט עם המלפפונים, ציפי עבדה עליו, והוא נראה נפלא וטעים. ציפי, ספרי לנו איך הרגשת כשהכנת אותו. בנירוונה. בנירוונה. הפינה שלה. נירוונה זה ליד בית הקרוטל, סתם. ואנחנו מקנחים במתוק שרותם מכינה לנו. יש פה כדורי שוקולד על בסיס קוואקר, קקאו, טחינה, דבש, ומישהו לא יודע מה של כל המרכיבים האלה מומלץ לו לבוא ללמוד כאן במכללת ריטמן באילת. מתן, איך הייתה החוויה? אתה אחד שרגיל תמיד לטחון כמויות של בשר. איך החוויה? זה היה כיף, זה היה נחמד, לחתוך, להכין אוכל בריא, מזיג. טוב, תותח אתה. מורכב מכל הצבעים של הירקות. אחלה, אחלה. אלי? אני אוכל. שרית אבנר, אתם מוזמנים. לא, אנחנו נאכל עוד מעט כשכבר יראו. יפה מאוד. אחר כך נעשה מחאה פומבית של... חברים, תודה רבה לכם. תודה רבה.